השבוע איבדנו ילד יקר, את יונתן קופרמן, בנו של חבר הפרלמנט דודו ראש העיר. דודו זה טיפוס ששייך לפרלמנט, תמיד מתקשר עם צחוק, עם מסיבות, עם שתייה, ולמרבה הצער אני הייתי הראשון ששמע את הבשורה המחרידה הנוראה הזו, והייתי האחרון שזכה לראות את יונתן. כן, אנחנו יושבים באולפן פה עם אותה מנגינה ואותו פתיח, וכל אחד כך מזיז את הכתפיים באי נוחות ואומר, זה לא מסתדר לי. זה באמת לא מסתדר לנו. כמה פעמים אמרנו השבוע, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. חבר שלנו, דודו, איש הפרלמנט, התקשר אליי ביום שני בלילה, ומאותו רגע יש תחושה שכל כללי המשחק נשברו, הכל נשבר. בנם היחיד של דודו ונומי קופרמן, ילד בן 23. מה אפשר להגיד על ילד צעיר בן 23? 3 מילים. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. יש דברים שלא יימחקו ולא נמחקים עד עולם. אני מנסה להדחיק מהמוח כל מיני תמונות שחלפו לי השבוע. ישבתי עם דודו דקות אחדות לפני הלוויה בחדר של חברה קדישה. דודו מתייפח מול אנשי החברה קדישה. מתחנן, הוא אומר להם, אני ירושלמי מדורות, זה ילד, אתם מתעסקים בזה, אתם עובדים בזה, אתם לא יכולים לעשות משהו. והם הסתכלו עליו בחוסר אונים, ודודו שיבה לעזרה, אולי מישהו יכול לשנות את הדבר הנורא הזה. חזרתי הביתה אחר כך וחיפשתי, אמרתי, בוא נעולמים, איך אפשר לנחם אחרי דבר כל כך נורא? לא מצאתי בשום מקום. אהרון הכהן, כששניים מבניו נלקחו, נשארו לו עוד 2. התגובה שלו הייתה וידום אהרון. לפתע נגמרות המילים, הדממה כל כך רועמת, כל כך זועקת. פתחתי ספר שכבר דיברתי עליו כמה פעמים בתוכניות שלנו, אצילות הרוח. אצילות הרוח. איפה מוצאים דבר כזה היום, אצילות הרוח? ואנחנו תמיד מחפשים את המילים הכי יפות על אנשים שנעלמים לנו, במיוחד כאלה שהולכים לנו פתאום, בלא עת. מה זאת אומרת בלא עת? ילד צעיר יש איזה עת. ופתחתי את אצילות הרוח. כי יונתן היה צירוף של 2 המילים האלה. אצילות ורוח. ילד אציל רוח. ובעמוד הראשון אני קורא, אינך יכול לתכנן את האירועים החשובים ביותר בחייך. הם פשוט קורים. ביום בלתי צפוי אחד נכנסת חברות או אהבה גדולה לחייך. בשעה בלתי צפויה אחת יקירך עוזב את העולם הזה.
בלתי צפוי הוא המקרה האחד שמשנה את קיומך. ובאותם רגעים, הנפש האנושית כמו מודעת ליכולתה לברור בין עיקר לטפל, בין מה שישאר איתנו תמיד לבין מה שאפשר לשכוח. כל כך הרבה טלפונים ממאזינים. מה יהיה השבוע? מה יהיה השבוע? על מה תדברו השבוע? על מה אפשר לדבר השבוע? נדבר על יונתן. יונתן קופרמן. הוא היה החבר המגניב שתמיד רציתי. אז כאילו אנחנו גילינו שיש לנו הרבה במשותף, והוא היה בחור מצחיק כזה, יונתן, איך אני מתגעגע לזמינים שאנחנו היינו מבלים וצופים בסרטים של גיבורי על ועושים הרבה דברים ביחד. זה כל כך חסר לי. אז אני כל כך מתגעגע לזמינים שהיינו מדברים על רומנטיקה, ואנחנו היינו מדברים על הב ועל דב ועושים דברים. וואי, אני לא אשכח את הקומיקסים שאתה השאלת לי, ולצערי שכחתי להחזיר לך אותם כל עוד היית בחיים. זכור לי אדם חייכן, שהוא אמר לי, אני מתגייס לצבא, אני לא מפחד, אמרתי, תעשה מה שבראש שלך, אף אחד לא מחזיק אותך, המדינה עצמאית, פשוט חייכן לכל דבר, הומוריסט לכל דבר, אוהב לקרוא קומיקסים, הוא אדם שנמשך לחיים הכי מובנים שבאמת נתתי אותם. זכית. עם כל הידע שלו, בתחום של פרטים היסטוריים הוא ממש מומחה בזה. גם הראה לי כל מיני דברים שאני לא חשבתי עליהם. אני לא יודע מה להוסיף. לא חשבתי עליהם. אני רוצה להגיד שאם אני נכנס למים בלי לפחד, אולי זה בזכות. באמת? למה? אתה לא חייב לספר, רק אם אתה רוצה. קרקעית המים של הקרקעית של המים. אז יונתן, אני חושב שהוא גם יודע לתת אומץ, נכון? הוא יודע להפיח חומר על הסיפורים. אני מרגיש כאילו שיונתן נתן לי את ההשראה ללכת ללימודים. אני חושב שהוא היה יותר, הוא היה חבר ברמה כמו שאחי. אנחנו היינו עושים הרבה שטויות, היינו חדים, כמו שהיינו משחקים היינו מאוד תחרותיים, אני ויונתן. אז אני מודה לך שנתת לי את האומץ להעז לנסות דברים בחיים. אני רק הרווחתי מזה. למדתי שלהיות פחדן וביישן זה לא נכון. היה לו חושמר בכלל, היה לו חושמר. תמיד שאמרה אם מישהו מדוכדך והיה מצחיק עליהם, אמר פתגמים של משהו לדבן שלנו, אני יודע מה, אני לא זוכר. תמיד היה מנסה לעודד את כולם. אדם שאף פעם לא רב עם אף אחד, ואף פעם לא התרגזתי או כעסתי עליו, הוא היה רק חבר טוב.
משקיעת שמש ללב עצוב, ציירתי לו עץ וכבשה על נייר, והוא הבטיח לי שישוב. הנסיך הקטן מפלוגה ב' לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, לכל שושניו הן קוצים כעת, וליבו הקטן קפא כקרח. ואם אי פעם תגיעו לכאן, תדעו שכאן הוא חרש צנח, וכל הנפילה מעולם לא נשמע, בגלל החול הרך. והיה אם יופיע שם ילד אחד, שפניו שוחקות ושיער לו זהב, תדעו שזה הוא והושיטו לו יד, ולטפו את אבק המדבר מעיניו. ואז תעשו עמי חסד קטן, כתבו נא מהר לכל אמותינו, שירווח להם קצת ויפוג צערם. הנסיך הקטן חזר אלינו, הנסיך הקטן מפלוגה ב' לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, לכל שושניו הן קוצים כעת, וליבו הקטן קפא כקרח. פגשתי אותו בלב המדבר. יונתן היה הכל, זה היה ילד טהור, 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 חף מכל חטא, מכל תחמון. אני לא יודע איך להגדיר אותו, אני תמיד אומר, אלוהים, תן לנעמי ודודו את הכוח לשרוד את זה, לעבור את זה, רק הזיכרונות, לראות את הילד הזה שהיה בעצם העתק של דודו, תמיד עם המגבעת, ילד הולך לעשות כושר, הדבר הכי בריא שיש, וזה חוזר ונגמר בידיים של דודו. אברהם אבינו קשר את יצחק, עקד אותו, ואנחנו לא שוכחים את זה לרגע, אנחנו חושבים שזה הקורבן האולטימטיבי, הגדול ביותר שבן אדם יכול להקריב, ודודו מחזיק בידיים את יונתן. צריכים להגיד שנעמי ממשפחת ארליך, ושלושה ילדים למשפחה, נעמי ועוד שני אחים, והצאצא היחיד הוא יונתן. ובעצם עם מותו של יונתן מתחסלת שושלת שלמה, מה שהיטלר לא הצליח לעשות, אז פתאום פה בארץ הדבר הכי ברור שיונתן יחיה וישרוד ויקיים את השושלת הזו. אני תמיד חושב איך אנחנו מנציחים את הילד הזה. איך מנציחים ילד? ילד זה נצח. מישהו דואג
אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. מישהו דואג לי שם למעלה, בבשר כמה כוכבים, השיב אותם אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. כשאנחנו מנחמים ואומרים בירושלים תנוחמו, אני מקווה שירושלים תהיה מספיק גדולה וחזקה שתוכל לנחם את דודו. זה הדבר היחיד שאני חושב שיכול לעזור לו אולי בכמה, שירושלים שלו מחבקת אותו ותזכור תמיד את יונתן. מה זה הראשונים כאילו?